ראש חודש שבט, חודש שבט הוא ראש השנה לאילנות. לפי בית שמאי, באלף שבט, שזה יום שבו ירדו רוב גשמי שנה, ולפי בית הלל, בט"ו בשבט, שבו כבר עולה השרף באילנות. אלף שבט יש לו גם כן עוד מעלה, שזה היום שבו מתחיל משה רבנו לומר את ספר דברים. ספר דברים זה ספר שהוא פלא קצת. מצד אחד, הוא ספר תורה, זאת אומרת, הוא דבר השם. כמו שהפסוק אומר, ככל אשר דיבר השם אותו עליהם. ומצד שני, הוא הדברים של משה רבנו. משה רבנו אומר את הדברים האלה. אז מה זה? התשובה היא שדברי השם, שהם נמצאים כבר בתוך משה, אז הם חלק ממנו. משל למה הדבר דומה? לגשם. גשם שהוא, הקדוש ברוך הוא, הוא מוריד הגשם, והגשם הזה הוא יורד לאדמה, נספג באדמה, הופך להיות שרף בתוך האילן, ומצמיח את האילן, ונראה כמו התארות הדלתתה, נראה כמו משהו מתוכנו, אבל באמת זה שפע אלוקי שחלקו בא כמו שמש מלמעלה, וחלקו בא כמו צמיחה מלמטה. אבל גם זה וגם זה הוא אלוקי. אותו דבר, גם בראשית שמות במדבר ויקרא, ויקרא במדבר עם דבר השם, שזה דבר השם ישיר, וגם מה שצומח דרך משה רבנו, מה שצומח בתוכנו, זה גם דבר השם. שיהיה לנו חודש טוב ומבורך.